אהלן, אלטרנטיב, ואחר הצהריים, היום, יש לנו פה את דורון רפאלי. Thank you. אהלן, welcome, welcome, welcome. עכשיו אני אסביר קצת על דורון רפאלי. דורון רפאלי הוא קודם כל מתופף, נכון? קודם כל היית מתופף. אפשר להגיד. אתה מתופף, בקיצור, תשאר שם הרגע, אתה מתופף. שב בשקט. סבבה. בדיוק, ומי שלא מכיר דורון רפאלי, זוכרים, יש להקת אטרף, אז הוא מלהקת אטרף. יש את הררם, קונגלמרט המתופפים, הגדול, זה דורון רפאלי. יש את זה בנגן ג'אז, מוכשר ביותר, ביותר, ביותר. וגם יש לו מופעי סולו שלו, ומדריך העצמה, נכון? כאילו כן, דרך תיפוף גוף, דרך סדנאות של תיפוף על הגוף. בדיוק, כאילו. אז אתה בעצם לובש המון המון כובעים, והרבה מגיע מהקצב ומהטופים, והיום אנחנו נדבר קצת על כל הדרך שלך הזאת, כי זה לא דבר סטנדרטי, הדרך שלך כמתופף היא לא דרך של רוב המתופים שאני מכיר. אתה נסעת בהמון המון תחנות. כן, עדיין נוסע. לגמרי. ממשיך לנסוע, זה חיים מעניינים, אתה יודע, כאילו, יש לי אוסף כובעים אדיר, כמו שאמרת, גדול מאוד, וכל פעם אני מחליף, אבל בעצם זה כובע אחד, בסופו של דבר, כמו שאמרת, זה הכל מתחיל מהקצב וחוזר לשם. אוקיי, אז בוא נתחיל רגע, איך אתה הגעת בכלל, איך הגעת לנגן מקצועית? מקצועית, יפה, אהבתי את הדרך המקצועית שאמרת את המילה מקצועית. האמת היא שתמיד חלמתי להיות מתופף, מגיל מאוד צעיר. זה משהו שבער בי עוד כשהיה ערוץ אחד והיינו קולטים ירדן ומוזיקה, פאנו מוזיקה, הייתה תוכנית כזאת. ואבא שלי תמיד היה מושיב אותי לראות תוכניות של מוזיקה, זה היה ככה אבדול וואהב ואום קולטום אז, ואז הביאו כל מיני דברים מסן רמו, מאיטליה וכו' וכו'. ואני נגנבתי על הטופים, פשוט זה היה מין, זה הרגיש לי כמו אני מבין מה קורה שם, ממש מגיל צעיר. ואז איזה חברה של אמא הגיעה מאמריקה והביאה לי איזה טוף צעצוע כזה בפלסטיק. וזה הפך להיות הצעצוע הכי, כולם שיחקו כדורגל. הצעצוע העיקרי, כן. הצעצוע העיקרי, אני בגיל 4-5 כבר אני מדבר איתך. לא יודע, זה קרה, זה פשוט זרמתי לשם, ולא אהבו את זה כל כך בבית, אוקיי. שאני עושה רעש. זה בדרך כלל... השכנים, בעיקר השכנות, כאילו, כן, של ההורים שלי בירושלים, והושתקתי למשך איזה 10 שנים, וככה בעצם התחלתי, ואתה יודע, גדלתי והתפתחתי מוזיקלית גם, זאת אומרת, הייתי שומע מוזיקה יחסית לגילי, הייתי שומע מוזיקה מפותחת, אתה יודע, לד זפלין, דיפ פרפל, כל מיני כאלה דברים כבר בגיל 10, 11, אתה יודע, ודמיינתי שאני מנגן עם הלהקות האלה, אבל לא היה לי טופים ולא הרשו לי טופים. אז הייתי מנגן על הגוף, פשוט ככה. ככה התחלת עם זה? כן. מיני כאלה, כן? כל הזמן, טוב, אתה לא רואה את הרגליים, אבל כאילו ממש על הרצפה לרקוע, וזה כאילו, זה נשמע כזה קצת כמו עושה טופים, חצי פלמנקו, חצי סטפס כזה, לא יודע, מי נמצאתי איזה משהו, והייתי בחדר מנגן, וזה כלי שקט, במקום פדים ובמקום כל המערכות, אז לא היו מערכות אלקטרוניות אפילו, ולזה ההורים לא יכלו להגיד לו, ואפילו לא השכנות. וככה זה התפתח, ובעצם כשישבתי על סטופים פעם ראשונה, זה היה בגיל, רק בגיל 14 בערך, משהו כזה, פשוט ידעתי לנגן כבר הכל. כן, תרגמת את זה. העברתי מהגוף לסט, אתה מבין? מעולה. אז איך זה התחיל מקצועית? אוקיי. ואז, ברגע שישבתי על הסט, קרה משהו, טאדאם, כזה כאילו, כן, הרגשתי שאני עולה בלהבות, ושמעתי באותה תקופה, ממש אתה יודע, באותה שנה, כיתה ט' כזה, שיש איזו סדנה של עיריית ירושלים, שיוני רכטר מדריך. והגעתי לשם, פשוט יום אחד הופעתי, נקחתי קו 4 והגעתי לחוג הזה, וכבר היה מתופף. אוקיי. אז יוני כזה, בדיבור הרגוע והאדיש שלו כזה, אמר, בסדר. אני רואה שאתה מתופף, תשב. תנגן כלי הקשה. מה זה כלי הקשה? היה שליש ופעמון, קאובל כזה, שבור. וכך חצי שנה ניגנתי עם הכלי הזה, כפרקשניסט, וכשאני מרייר על הטופים, וכשישבתי על הסט כבר, אז יוני כבר לא נתן לי לקום. וישבתי, ואז הוא הכיר לי את דני סנדרסון, ועוד כל מיני חבר'ה שאז היו
גדולי, גדולי האומה. ממש, תקשיב, זה כאילו, זה אחרי כוורת, תקופה של גזוז ודודה אחר כך, וכבר ממש התחלתי לתרועע, כמו שאומרים, עם החבר'ה האלה, כבר כיתה י' וי' א', וזכיתי להכיר את ה... והתגלגלתי ללהקת הנחל אחר כך, ביקרתי גם מתי כספי ודני רובס, ועוד כל מיני מוזיקאים. זה פשוט היה כאילו מסלול מאוד ברור כבר מאותו רגע. אוקיי, אז זה בעצם היה, הדרך המקצועית הראשונה זה היה כבר גיגים כאילו בירושלים? כן, אפשר להגיד שגיגים בירושלים, ובאיזשהו שלב, כשזוהר ארגוב היה מגיע לירושלים, אז ידעו שיש איזה ילד שיכול, שמצליח לנגן את, את המקצבים שלו, אז הייתי נוסע באוטובוס עם סט טופים קטן, ומנגן איתו באולמי סובה. כן, הוא לא ידע סובה, אבל כן, אז זכיתי גם לנגן עם זוהר, כאילו, הגדול. איך זה היה, איך היה וייב, הווייב, הווייב, מאחורי הבמה. וייב, אחי, זה היה די הזוי, זה היה כאילו, הייתי ילד ובאתי בהתלהבות, וכל מה שזוהר עשה זה כזה מין. כזה, כן, כי זה הפריע לו, הוא היה מאוד במצב רגיש, היה מושפע מכל מיני דברים שזרמו בדמו. בלשון המעטה, אז אחד התרגילים בלנגן בשקט ולא להפריע, זה היה הגיג הזה, שאני לא אשכח בחיים, אבל כן, זה היה גיג מקצועי, וקיבלתי אחר כך 100 לירות, כאילו, זה היה ממש... וואו, זה עוד... אוקיי, והווייב מאחורי הבמה, כאילו, אתה יודע, בחדר הלבשה, אם היה כזה... היה, כל אחד היה בעולם שלו, וזה מאוד הפתיע אותי, כי אני באתי כזה בווייב של להקות נוער, ומלא הרכבים, וזה כזה, וכיף וזה, ופתאום הם היו נורא קרים ומרוחקים, וזה כאילו, זה היה השיעור ראשון בתור נגן הפקות, כאילו שוואלה, לא הכל נראה... וכשהוא עולה לבמה, כולם מוחאים כפיים, והוא כזה כוכב גדול, אבל מאחורה זה לא היה מי יודע מה, זה... לא, הכל, כן, זה חיי הזוהר, לא, זה רק מקדימה. כן, זה חיי הזוהר. חזה הזוהר, כן. חזה היוהר. אוקיי, אז וואלה, לא ידעתי אף פעם שנגנת עם זוהר ארגוב, שזה אחלה שם בקרדיט, כאילו, אתה יודע לא חושב מה היה. כן, אפילו לא כותב את זה, כי זה היו שני גיגים, והייתי ילד, וזה עוד לא ממש, אבל... אבל זכיתי לגעת בדבר הזה. כן, אני יודע, סוג של... זה היה חתונות, אתה יודע. כן, כן, כן. גם לא גדולות במיוחד, אתה יודע. אז לא היו אירועים כאלה מנקרי עיניים. היו מזמינים זמרים, והוא היה זמר מצוין. אוקיי. זה, כן. ואז אתה עברת, באיזשהו שלב אתה עברת לניו יורק, יחסית, אני חושב, די מהר, נכון? אני... הייתי, כן, בצבא, כאילו, להקת הנחל, ואז יום אחרי שהשתחררתי, יום, לא חיכיתי, יום. זה כבר, טסתי לניו יורק. וואלה, ממש ככה. ואז נסעתי לניו יורק עם 200 דולר בכיס. וידעתי שאתה כבר בניו יורק, ועוד כמה חברים בזה. אני לא הכרתי אותך, נכון? לא, לא הכרנו, רק שמעתי עליך. אוקיי. כי הייתי בהופעה ההיסטורית הזאת של בושרוק, שאתה, אז כזה... שם הכרתם, וכל כן. הסיפור אני כבר שמעתי מכל מיני כיוונים, גם ממך, אבל ובושרוק היה איזה יעד כזה, וידעתי כן. שאהבתי מאוד את קנמוד דנארד אז. אז כשהגעתי לניו יורק, התקשרתי לקנמוד, בשיא התמימות, כאילו. קיבלתי טלפון עוד שהוא היה בארץ, ואז הוא ענה לי, והוא היה מאוד נחמד. ואחרי כמה ימים נפגשנו, ואחרי כמה חודשים שככה עברתי מדירות של חברים, עד שחיפשתי דירה כזה, והוא אמר לי, יש לי לופט די גדול, ויש חדר פנוי, אולי אתה רוצה לגור. וזה, and the rest is history, כי מבחינתי זה היה כאילו, הייתי בר מזל, כאילו ל... כן, אתה גרת איתו כמה שנים, נכון? שנה. לא, לא, לא. שנה, כן. שזה שווה ערך בשנים של כלב להרבה. כאילו, לא, למה אני אומר את זה? כי אני חושב שלהיות ליד מישהו כמו קמו דנארד, זה כאילו, שנה אחת איתו, זה כמו לגור בקומפלקס הזה של המזפפים שלו, זה כאילו שאתה תהיה 10 שנים בבית ספר לטופים במקום אחר, או 7 שנים לפחות. לגמרי, קנווד זה בית ספר מטורף, הוא גם לא חסך, הוא היה יושב איתי, והיינו רומייטס בעצם, הוא לא ממש, אני לקחתי כמה שיעורים, ועד באיזשהו שלב הוא אמר, כאילו, אנחנו חיים ביחד, אנחנו כאילו מחלקים דירה. אז הוא היה יושב ועוזר לי, אני למדתי אז בדרמרס קולקטיב, והייתי מגיע, והיה לי סטופים בחדר, והוא היה שומע אותי כזה ונכנס, כאילו, מי איי, כזה, בשיא ה...
הצניעות, וממש, הוא ממש עזר לי. גם לראות אותו, אני חושב, אתה יודע, עושה את כל ההופעות, את כל הגיעים, אין דבר יותר מלמד מזה בעצם. ממש, כן, אז היה תזמורת של גיל אבנס, ושם פעם ראשונה בעצם ראיתי אותך, וראיתי... אני זוכר. אבל עוד לא הכרנו, אני לא, אני הייתי מאוד כזה... אני זוכר איך הכרתי אותך, אני כן. הופענו עם התזמורת של גיל אבנס, תמיד היה בימי שני, זה כזה Monday Night Orchestra, והיה הפסקה בין הסטים של חצי שעה או משהו כזה, והוא אומר לי, תשמע, בוא תראה את הלופט שלי, כאילו, עם כל החדרים של הדופים, אני צריך להביא משם משהו, בוא. זה לא היה רחוק גם, זה היה... כן, ותפסנו מהר איזה מונית, הגענו, ואז כאילו שהגעתי לשם, פתאום אתה יצאת מאחד החדרים, אמרת, אהלן, שלום, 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 ואמרנו לך, בוא איתנו, אנחנו מתחילים תכף סט. ואני חושב אתה אז באת לאחד ההופעות האלה או משהו כזה. כן, לא, אני הייתי בכמה הופעות, הרבה, אבל ההופעה הזאת, אני לא זוכר. טוב, מה לעשות? אני זוכר פשוט שאני רואה אותך שם, כאילו, אתה יודע, שפתאום יש... הייתי גם מגיע לפעמים מוקדם יותר, מרכיב לו את הסט. נכון, זה מה שזה, בדיוק, בדיוק. כן, קנווד, קנווד דנארד. מי שלא מכיר, תחפשו, קנווד דנארד. קנווד דנארד, אוקיי, זה בעצם אולי המתופף הכי מדהים שהיה אי פעם, שהוא לא כזה ידוע בעצם. יש, כמו למי שמכיר במתופפים, יש ויני קלעיוטה, יש עומר חכים, ויש את קנווד דנארד. הוא לא פחות טוב מהם, הוא פשוט לא ידוע כמוהם, אבל מבחינה יכולת... הוא פחות עשה מיינסטרים, אני חושב, כמו לעומת שני האחרים שאמרת, גם ויני וגם עומר עשו המון מיינסטרים, מדונה, סטינג וזה, קנווד ניגן עם סטינג, אבל טרק אחד, ב-Nothing Like the Sun, שזה הטרק הכי מגניב, כאילו, שזה שיר של... של ג'ימי הנדריקס, כן, והוא ניגן עם כל הגדולים, קנווד. הוא החליף את פיל קולינס בעצם בהרכב שנקרא ברנד איקס. כן, לא, הוא מתופף, הוא מתופף מדהים, ואתה יודע, יצא לי איתו המון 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 קילומטראז', ואני יכול להגיד לך, כאילו, אתה קודם כל זכית במורה לדעתי נאמבר וואן, והוא מתופף כל כך בלתי מוגבל. זה אולי הדבר שאני יכול להגיד עליו, הוא בלתי מוגבל טכנית וחשיבתית, וכאילו אתה, כמה שהדמיון יכול לקחת מה שאפשר לעשות, הוא יכול לעשות את זה. לגמרי. ועדיין לשמור על להיות פראי לחלוטין. פראי שבטי, אבל מצד שני סופר חכם ואינטליגנט. כן. מין שילוב מוזר, אבל סופר מרתק. אי אפשר להוריד ממנו את העיניים והאוזניים, ברגע שאתה רואה אותו על במה, זה כאילו... אתה יודע. וגם בחיים, כאילו, יש בו איזה ספיריט כזה, יש לו איזה מין משהו רוחני כזה. אז אני אספר לך משהו שלמדתי בדיעבד ממנו, שזה לאו דווקא בצורה ישירה, זה מדהים. יש מתופף עדן בחר, הבן של ירון בחר, הוא מתופף מדהים, באמת מתופף מדהים. נכון, מכיר אותו, כן. והוא רצה לקחת שיעור אצל קמוד, שקמוד היה בארץ לפני כמה שנים, ב-2015, ו... הוא לקח את זה שוב, שאלתי אותו אחר כך מה למדת. עכשיו, קמוד הוא מאוד מאוד ידוע בזה שהוא מסוגל לעשות 11 עם היד הזאתי, 7 ביד הזאתי, 5 עם הרגל הזאתי, ו3 עם היד הזאתי. וגם קלידים באותו... בדיוק, ולספור ולהגיד לך בדיוק איפה כל דבר ואיפה זה נפגש. כאילו זה הפרדה ושליטה של המיינד בעצם מאוד גבוהה, והוא למד את זה דווקא ממורים הודים. אתה יודע, הוא למד זה ממורים הודים, הוא לא למד זה מהג'אז או משהו כזה. היה לו איזה מורה הודי, כן, זה הוא סיפר לי תמיד, כן, שזה בהודו, כל הספירות והדרך שהם סופרים והשפה, הסנסקריט וכל מיני כאלה וזה. שאלתי אותו, אז איך הוא לימד אותך, איך לעשות את כל הדברים האלה, כי הוא רצה ללמוד את זה. והנה מגיע השיעור שלי, נורא עזר מאז, כאילו, זה לא להתרכז בכלל על הדברים האלה. אני לא הבנתי אף פעם איך אתה יכול לעשות את זה ולספור, וזה לספור. הוא אומר, אל תחשוב על זה בכלל, אלא פשוט תסתכל עם הזווית עין איפשהו על הסנר, או על היד הזאת שעושה את זה, ופשוט תבין איפה השאר נמצא. ואני אחר כך הצלחתי להבין למה הוא אמר את זה, וזה עוזר לי בהמון המון מקומות בחיים שצריך לעשות למשל כמה דברים, אפילו בנגינה, זה לא להתרכז על כל הדברים, אלא פשוט להתרכז באיזה משהו אחד שולי, והכל מגיע מסביב לזה. הוא אמר לי משפט שמאוד, זה הולך איתי פשוט יום-יום, כאילו, play from here, don't play from here. זאת אומרת, ואז זה גם עוזר מאוד להתרכז, כי אתה לא מתעסק באחד מהם, כולם עובדים אצל הרגש, כאילו להרגיש. וזה, וואו, זה כאילו כל כך, כל פעם שאני נתקל באיזה תרגיל או איזה מה, גם בחיים, לא רק בנגינה. בכלל, זה מורה רוחני, זה כאילו קואוצ'ר, כאילו מאוד גדול. בקטע של בעצם, העומס לפעמים, אתה יודע, אתה פתאום לוקח זום אאוט,
ואתה חוזר לסנטר של עצמך, ואז היכולות עולות בטירוף, כאילו. כן. זה תפקוד, כאילו, ובטח בנגינה... אוקיי, ואז אתה חזרת לארץ, נכון? כן, האמת היא ש... חזרתי זמנית כזה, לא ידעתי עוד מה קורה, וזה היה לי גם אפילו קנבוד, הנה, תוכנית פספוסים. אז קנבוד אז ככה סידר לי איזה אודישן. כי הוא ניגן עם סטינג, ובוא נגיד, זה עוד לא היה מובטח, אבל היה כבר דיבור שאני יכול להגיע לאודישן עם סטינג. אני זוכר את היום הזה של האודישן של סטינג. אתה זוכר? הימים, אחד הימים המדוברים בניו יורק. בטח, נו, כל המטופפים. כן. לא רק המטופפים, כאילו, אתה יודע, כאילו זה היה צ'אנס של הנגני, בוא נגיד, לא רוק. כאילו דווקא הוא חיפש נגני ג'אז ופאנק ופיוז'ן. בדיוק. חיפש נגנים חיות. בדיוק, וכל אני שמעתי שכאילו כולם הגיעו לשם, לאודישן, ואתה יודע, וכן, אתה יודע, רק אחד לקח בסוף, אבל אני זוכר את היום הזה, אוקיי, תמשיך. אז בעצם אני בדיוק הייתי צריך לנסוע לארץ, וחשבתי לתומי שכשאני אחזור, אז זה יהיה אודישן, אתה יודע, זה תמימות של ילד ישראלי, לא ממש כאילו, שזו הזדמנות באמת של פעם בחיים כזאת. ופשוט מעולם לא הגעתי לדבר הזה, ולא נתתי לזה לקרות, והגעתי לארץ, אבל אז קרה משהו יפה אחר. והוא? אטרף. אוקיי. אטרף. זה היה פלא כזה, כי בעצם קראו לי כמה חבר'ה ירושלמי, ממש יומיים אחרי שנחתתי בארץ, רוני בן ארי, גיטריסט הגאון וחבר ונשמה יקרה, וויקטור אזוס, אמרו לי, יש איזה אחד משוגע, כותב שירים וזה, מיוחד, שווה להיפגש, ונפגשנו. ואז היה... וניגנתי את מה שאני מכיר מהגרובים של סטיב גד, המוזמביק הזה. אבל ניגנתי אותו עם בייסטרם של סמבה כזה, וזה פתאום היה גרוב טוב בחדר, כולם התחילו לחייך. והם חיפשו כמה חודשים מתופף שיודע לנגן מוזיקה לטינית שהיא לא סמבה. בארץ לא היה כזה. בוא רגע תדגים שנייה. אם אתה כבר פה. גם בלי קאובל אפשר. כן, בלי קאובל. תעשה על הקרשים. אוקיי, אז התקבלת. אוקיי, אז ככה התחיל הקטע שלך עם אטרף בעצם. כן, בזכות הגרוב הזה התחיל מעולה. העניין שלי עם אטרף. ושולה הוקלט ויצא והפך להיות להיט היסטרי, כאילו, ממש. אתה לא יכולת להיכנס לרדיו, אתה מעביר כאילו תחנות ושומע את השיר הזה בכמה תחנות ברמה כזאת. ואז זהו, זה התפתח לכדי להקה, והתחלנו להופיע וזה, ואלבום ראשון, ואלבום שני, ארבעה אלבומים, ואלבום אוסף, וזה כאילו, וואלה, 10 שנים של מוזיקה. 10 שנים עשיתם את האטרף, כאילו? משהו כזה, כן, on and off, כי אנשים... כן, יש חיים באמצע. יש חיים, אבל גם בספציפית הקבוצה הזאת, יש חיים מאוד היסטריים, מאוד כאילו, זה דם חם. If you know what I mean. כן. כן, זה הרכב של אנשים עם, כן, עם הרבה גץ. אז זהו, זה ככה on and off, ב-10-12 שנה בערך כזה, כמה פעמים זה התפרק וחזר והלך, אבל עשינו המון הופעות, וזה מוזיקה שמחה, ועדיין יש לנו הופעה, האמת, בסוף השבוע הזה, במוצא שבת, ה-15 לחודש. מה אתה אומר? כן. איפה? בהוד השרון. אני לא יודע אם נותרו כרטיסים, אבל תבדקו, תשאלי אותי בדף, כאילו, כי זה זז בגלל האסון במירון. איפה בהוד השרון? בהוד השרון, בבית של שלמה והדס, שזה בעצם... זה מופע חצר כזה? זה מופע חצר, אבל חצר גדולה וכיפית וזה. בקיצור. אז תשאלו אותי, בקיצור, בפרטי. אוקיי, בפרטי, בפייסבוק. כן, בפרטי, כי זה לא כזה מפרהסיה לגמרי. אני ממש אוהב את זה שכאילו אנשים ממשיכים, אתה יודע, 30 שנה אחרי זה, וזה עדיין כאילו... אחי, זה כיף, זה כיף. זה אנשים שאתה כל פעם אנחנו נפגשים, זה פשוט... זה שם. וזה 6 אנשים בהרכב, עוד 2 נשפנים.
ותוך כדי אטרף, אני יודע, גם היה לך הרכב ג'אז, נכון? כן, היה במקביל ממש, היה מינואט. מינואט, אוקיי. ניצן הנבר, מנחם זיפצינר ואיתי שמרון. זה הרכב גם שעשה... ואתה גם ניגנת באותו זמן עם עוד זמרים, נכון? רגע, רגע, אבל לפני זמרים. אתה היית בא לבקר אותנו, היה הרכב שנקרא שפיל אסי ג'אז. נכון. אתה היית בא כגיטריסט. כגיטריסט, כן. כשהיית מגיע לארץ, היית מנגן איתנו עם גלעד עצמו. נכון. כן, אני באתי וכאילו הייתי מבסוט מהגוף, אם ראיתם שאני מבסוט, אמרתי את זה. בדיוק. זה היה דבר תופעה. ובאותה תקופה התחלתי לעשות הפקות, כי אטרף כל הזמן כזה התפרקה וחזרה וזה, אז ניגנתי עם יהודה פוליקר. עם יהודה פוליקר, אוקיי. אז עכשיו, ניגנת עם יהודה פוליקר, איך הגעת, אני יודע שבכל השנים, אנחנו עוברים על השנים האלה מאוד מהר, אוקיי? אנחנו עוברים על השנים האלה מאוד מהר. אבל הרי בשנים האלה... אנחנו לא בערוץ ההיסטוריה, זה בסדר. בדיוק. בשנים האלה יש המון עליות וירידות, כי אנחנו חיים את החיים, ויש המון עליות וירידות, נכון? ברור. איזה, יש לך איזה מין תחנה כזאת שבדיעבד גרמה לך לאיזשהו שינוי? כי אתה, אחרי זה אני רואה שהקריירה שלך מתחילה, אתה יודע, לתפוס כל מיני כיוונים מאוד מעניינים. כן. אז מעניין אותי אם יש איזה תחנה שבדיעבד, אתה רואה, בדיעבד, שהיא גרמה לך לעשות את זה. כן. אני חושב שהתחנה הראשונה... היא, אתה יודע, עשיתי כמה שנים, הרבה שנים, כאילו של עבודה כנגן נטו, ובעצם אולי השיא, כאילו ההפקה הכי גדולה שהייתי זה היה עם יהודה פוליקר, והקלטנו, וזו הייתה תקופה ארוכה של הקלטות, ואז זה נקרא אולפני המון, היום ברדו. שנים? 96. אוקיי. 95 עד 67, משהו כזה. ו... ביום האחרון של הקלטות יצאתי עם הטופים לאוטו להביא את הקייסים וחזרתי עם הקייסים, לא שמתי לב שדלת נטרקה, דלת זכוכית, ופשוט רצתי ועברתי דרך הדלת והתרסקתי, כאילו ממש נפצעתי והזכוכית נשברה והייתה תאונה והייתי מושבת כמה חודשים. וואו. כן. וזה כאילו פתאום אתה יודע, קיבלתי איזה סבבה, כמו שאומרים, להבין ש... ואז הייתי, וניגנתי אז גם עם דוד דאור, באיזו הפקה שככה הייתה בעולם, נסענו המון לאיטליה וליפן וזה, והייתי עם כמה... נגן, ממש עסוק, ופתאום הייתי צריך לשים מחליפים בכל ההפקות וכל הדברים, והבנתי שוואלה, עם הזוג ידיים האלה, אני לא יכול לפרנס את המשפחה, כבר נולד לי בן, וכבר, אתה יודע, ואנחנו מתכננים ילד שני, ו... והכל תלוי בידיים האלה וזה, ואני צריך לפתח משהו, שלא תלוי רק בי על הבמה. אוקיי. ולקחתי קבוצה של תלמידים שלי, ברימון, שנת 97, והתחלתי, זה היה אנסמבל כזה של כלי הקשה, והתחלתי לכתוב לזה דברים, כאילו מוזיקה לטופים בלבד בעצם, להרבה מתופפים. זה היה שמונה. בעצם. אתה עשית את זה בעצם בתור תרגילים בשביל הבית ספר. כן, זה התחיל כתרגילים לבית ספר, אבל זה מהר מאוד הפך להיות משהו גרובי מיוחד, ולא כבר, זה לא רק אפריקאי ולטיני. התחלתי להמציא דברים לבד, להרבה בין כל הדברים האלה, ולהכניס את רוק, ולהכניס את פיוז'ן, ולהכניס את פרזות, אבל הכל בקצב רק, כן? והאמת שבאיזשהו שלב הוספנו בסיסט את עמית קרמלי, וזה היה בס ושמונה מתופפים. סריטה, כן? מאוד ניסיוני. אבל הזמינו אותנו פתאום להופיע בפסטיבל ישראל. ובפתיחה. וכתבתי יצירה שנקראת טררם. ומשם ועלה, זה הפך להיות באמת מה שעד היום טררם, כמעט 25 שנה, 24 שנים, של מפעל חיי בעצם. מאותה נקודה. טררם. איך אתה מגיע לזה שאתה מתחיל לחשוב בכלל בכיוון הזה שכאילו... אתה פתאום לא מתופף שמנגן בלהקה או בהפקה, אלא אתה זה שהולך, כאילו, זה פתאום להרים את כל העסק הזה, יש משכורות, יש אנשים. לאט לאט, זה לא היה ביום אחד, אני לא קפצתי למים האלה כל כך עמוק. אני התחלתי ברדודים והרגשתי את החום של הפיפי של הילדים, ולאט לאט הרגשתי לבריכה הזאת של לנהל עסק, זה לא הייתה שאיפתי. אבל לאט לאט זה הפך להיות ממש חברה גדולה, עם, אתה יודע, עם אנשי מחירות ושיווק, ולקחנו בניין גדול גם באיזשהו שלב. זה הפך להיות משהו גדול מאוד,
אבל לאט לאט, זאת אומרת, לקחתי אנשים שיעזרו, זה לומד להציל סמכויות. וזה מאוד שונה מאשר לשבת מאחורי הטופים. בדיוק, אתה צריך להיות את בן אדם אחר פתאום, זאת אומרת, לגדול לכיוונים אחרים. ואיך אתה, איך... אותי מעניין איך אתה, אתה יודע, איך עשית את זה, או אם אתה זוכר את עצמך בתקופה הזאת. אני זוכר טוב, כי בעצם כאילו, אתה יודע, הפציעה הזאת הייתה איזה משבר. ואז... אתה יודע, חזרתי כבר להיות יכול לנגן, אבל פתאום זה פחות עניין אותי, כבר בלב הייתי כבר פחות שם, בתוך המרוץ. ברגע שיצאנו מהמרוץ, זה כמו הקורונה שהיה עכשיו, שכולם יצאו כן. מהמרוץ, ופתאום אתה חוזר, ואתה אומר, בוא'נה, רגע, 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 שנייה, התבוננתי לראות איפה אני ומה אני רוצה לעשות באמת, וזה חוזר, וחוזרים להופיע ולהקליט ולעשות ולהתרועע עם אנשים ולהתקהל. ואתה, לא יודע, יש, אני מכיר הרבה מאוד מוזיקאים שלא חזרו לאותו עניין, ולא רק מוזיקאים, בכלל. אז זה אותו דבר, אז כאילו זה משבר, משבר באמצע החיים, אתה כאילו, וואלה, רגע, אני אולי רוצה להיות מנצח של התזמורת, אני אולי רוצה, לא חייב להיות על הבמה גם כל הזמן. פתאום שאלתי את עצמי את השאלות האלה, והתשובות קיבלתי ברגע שהתררם הזה, עם הצמיחה שלו, ככל שזה הפך להיות יותר, זה גדל, אז זה עשה, נתן לי הרבה אושר, שאני בעצם זה שכותב ומפיק, זה בהתחלה לא ויתרתי כל כך מהר, כאילו הייתי, רציתי להיות גם על הבמה ורציתי לעשות הכל, אבל עם הזמן הבנתי שגם זה נותן לי הרבה מאוד אושר להיות, אתה יודע, להוביל אנשים ולכתוב ולהפיק, ואתה יודע, you know. אז כן, זה לחלוטין. אני חושב שהרבה מאוד מוזיקאים צריכים לדעת את הדברים האלה, שכאילו החיים של מוזיקאי הם לא חיים... אתה לא יכול לחשוב שהכל יישאר, זה לא רק של מוזיקאים, זה של כל אחד. ברור. ובכלל, אומרים שעכשיו, בתקופה הזאת, אנשים יצטרכו להחליף את המקצוע, או לרכוש כלים לעוד דבר, כל 5 שנים פחות או יותר, כי מה שאתה מכיר שווה ערך ל5 שנים פחות או יותר. זה מה שאומרים, אני לא יודע אם זה נכון, אגב, כן? אבל הזמנים מתקצרים. כן. בדיוק, שום דבר הוא כבר לא בדיוק אותו הדבר לכל החיים, וצריך לדעת כל הזמן איך להכיל את זה ואיך להתגמש. הקורונה היה הזדמנות מדהימה לזה, כאילו, ועדיין. נכון. ואתה יודע... זה קורונה זה גם, זה סוג של ממשבר לצמיחה. כן. משבר עוזר לך רגע לעצור, להתבונן ולחשב מסלול מחדש. בסינית, המילה משבר היא מילה שבעצם מתורגמת להזדמנות. השאלה מה אתה עושה עם ההזדמנות. באמת? כן. אני לא זוכר בדיוק, אבל אני יודע שזה... זה קראתי את זה הרבה באנגלית, שקרייסיס בצ'ייניז, זה בעצם משבר, זה הזדמנות. וואו. וזה באמת. לא משבר. כי אני חושב שמשבר בעברית, המילה מסמנת על שבר. יא, yeah, שבר. וזה לא... אני חושב שזה מין תקופה, אתה יודע, של הזדמנות ומעבר, משהו אחד אתה צריך לוותר עליו, ומשהו אחר אתה הולך להיכנס. אבל... אבל משבר זה, it's a bad thing. בגלל המילה... והזדמנות זה מילה חיובית. בדיוק, ובגלל זה יש מילים בכל שפה, אבל בשפה העברית, משבר זה מילה לא נכונה. כי היא מקבעת את הסיטואציה במקום נגטיבי, אוקיי? ומאוד לא חיובי, משבר, זה כאילו לא טוב, זה שובר, ומשבר זה הזדמנות. אז הזדמנות זה דבר ניטרלי. עכשיו, מה אתה עושה עם ההזדמנות הזאת? זה, אתה יודע, אתה יכול, אתה יודע... לכל כיוון, אבל זה מישור אחר לגמרי, בתודעה. בדיוק, אז זה אחד הדברים דווקא שהידע הזה שמר אותי איכשהו, הבנתי מהר מאוד בתחילת הקורונה, אוקיי, זה... אתה יודע, זה הולך להיות, יש פה הזדמנות, אני לא יודע למה, אבל יש פה הזדמנות. כן. כי כל מה שעבדנו עליו עד אז פתאום נעצר, אז כאילו, אתה לא יודע, לא יודע למה הולך להיות. אני חושב שגם, אתה יודע, אפרופו, קורונה, עוד, יש לזה אפטר אפקט, אחרי אפטר אפקט, ארוך מאוד, לדעתי זה לכמה שנים, אני, כשפתאום חזרו ההופעות וחזרה הפעילות, כאילו ממש מ-0 ל-400, ככה אני מרגיש בשבועות האחרונים, וואו, איזה... טירוף, זה טירוף מה שקורה עכשיו. אני מרגיש קצת פספסתי, כאילו אני א' מתגעגע קצת לשקט ולמשפחה ולבית ולגינה, באמת, יש בזה משהו קסם כזה שאתה חי, אתה באמת נוכח.
וגם זה שכאילו לא, השתמשתי בהזדמנות הפז הזאת, ואז אני כאילו חושב, אז אני אומר, וואלה, יש עוד זמן. חשבת בתקופת הקורונה שיש זמן? הזמן לא השתנה. עכשיו יש זמן גם. אתה רק בוחר לעשות בו את הדברים ש, אתה יודע, נקלענו אליהם. הכל בסדר, אפשר גם לעצור בכל שלב. וזה כאילו אולי מסר, כאילו, אני אומר את זה לעצמי, אבל גם להרבה... לא, גם אליי אתה מדבר. לא, לגמרי, לגמרי. כאילו, וואלה אחי, מה הבעלה? אתה יודע, כאילו, כי יש הרגשה של כאילו, היה לנו את ההזדמנות, קיבלנו טיקט, וכאילו, הכרטיסן כבר קרא אותו, כבר אי אפשר לחזור. לא, אחי, it's in our hands. אתה יודע, זה הזמן שלנו, מי, אתה יודע. באמת, כאילו, זה שיש הזדמנויות, אז אפשר ההפך למנן. כן, התרגיל שלי עכשיו, זה, לזמן הקרוב, זה נסות גם להגיד לא לכמה דברים, למרות ההתלהבות והרעב שאפיין את החודש-חודשיים האחרונים, היה רעב גדול. עכשיו, מפה אני רוצה קצת... כן, כאילו... לי. רגע, שנייה, להתבונן. בדיוק, קצת. לא צריך לאכול את הכל בצלחת. אין, כן, אחי, אין מקום בגוף, בבטן, אין, אתה יודע. אנחנו קטנים. אוקיי. אז איך, תן לי דוגמה רגע של טיפוף גוף, ואני אכוון את המיקרופונים עליך, שפיתחת רגע בתררם. כי אני יודע שהיום מלמדים את זה, אני זוכר שהבן שלי שהוא היה בבית ספר יסודי, הוא קיבל שיעורים על טיפוף גוף. בגדול. וזה משהו שאתה פיתחת בעצם, ואחר כך כל התלמידים שלך הולכים ומלמדים את זה בבתי ספר. לגמרי, כן. אז תן לי רגע תיגוף. תן לי טיפ, רק בקטנה, הדגמה, כי זה תמיד עניין אותי. אני אשים את זה על הרצפה. אוקיי, אשים את זה על הרצפה. אז ישמעו את הרקיעות. מעולה. אוקיי. מצלמה? מצלמה. אוקיי. אז זה בעמידה, אפשר גם בישיבה, אבל בעמידה אני אעשה איזה סולו קצר, כאילו, תראו ש... עולה, יפה, בוא, מגניב, מגניב לאללה. זה בקטנה. זה בקטנה, אני יודע, אבל בוא נה, לפתח את זה ולהפוך את כל הדבר הזה, אתה יודע, לעסק שעובד, תשמע, הקטע זה שהרבה אנשים עושים את זה בצורה זו או אחרת, כל מיני דברים כאלה בבית. ברור. להפוך את זה למשהו שעובד בשבילך, תקשיב, זה דבר מדהים. תקשיב, ברגע שאתה לוקח את זה, אתה לוקח קבוצה של אנשים, עושים הרבה חזרות, כן, להושיב את זה פיקס, ופתאום נהיה לך ביג בנד של מתופפי גוף, כן? קבוצה. וזה תררם, לא רק גוף, כל מיני דברים, אבל מה שחזק זה שכולם פתאום עושים את אותו הדבר, וזה נהיה פתאום יוניסון, זה מקבל, הבאס נהיה כבר יותר עמוק, כי זה הרבה באסים, והכל מוכפל כזה, כן? וזה נהיה פתאום סוג של ריקוד. פתאום אני נוגע בעולמות שהם, אתה יודע, שפחות היו מוכרים לי, כאילו, אני באתי מהמוזיקה, ופתאום זה תנועה. פתאום לעבוד על המימיקה, איך אתה מביע את עצמך, כאילו, מאחורי הדבר הזה זה חוכמה שאתה יודע, אתה מוקף בחומת מגן. כשאתה בא קדימה, וזה גם נורא קשה לי למצוא מתופפים לתררם, כי מתופפים זה, אתה יודע, זה עם של מלווים, מנצחים על התזמורת, אבל ממקום, מכיסא מאוד מוגן. בחורי ישיבה. יפה, יפה. בחורי ישיבה. yeah, כן, אז מבחור ישיבה הפכתי פתאום להיות, אתה יודע, כאילו בפרונט כזה, וזה זה וייב אחר, כן, זה כאילו, זה התכוונות אחרת לגמרי. מרשים ביותר, כי אני כאילו, תמיד כאילו אני in awe, כאילו, אתה יודע, לכל הפרויקט הזה ומה שזה אומר, כל הניהול והתפעול, ווואו, אתה יודע, כן, מלא, כן. מלא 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 רעש. זה מורכב, זה הרבה תררם, כן. הרבה כן. מאוד תררם. כן, במרוקאים, כי זה מילה במרוקאית בכלל, תררם, אתה ידעת את זה? לא. כן, כן המרוקאים אומרים, סדיע רשו תררם. שזה כאילו רעש,
נכון, יש כאן מישהו כזה, כן, מרוקאי, כן, לא, אף אחד, אין פה, אין, אין. זה מדהים שאנחנו פה ארבעה אנשים, ואין מרוקאי אחד חזק, כי אחד מחמישה, אני חושב, בארץ הוא מרוקאי, אז הבא בתאור יהיה מרוקאי. אז כן, זהו, זה, האמת היא שהפרונט הזה, למדתי לעשות את זה, ולימדתי, והתחלתי כאילו ממש לביים, ובאיזשהו שלב, פתאום, זה העיר אצלי איזשהו תיאבון של להופיע מקדימה ממש, כאילו, לשיר. אבל הכבאתי את זה כזה, שתקתי, זה כאילו 10 שנים כזה שזה, עד המשבר הבא. אבל זה... אוקיי, אז רגע, בוא נדבר על המשבר הבא, כי אני חושב שזה אולי הקטע הכי מעניין אותי בתור בן אדם, באמת, זה... אני יודע שאתה יכול לדבר על זה עכשיו, אתה יודע, אתה יכול לכתוב גם על הנושא בספר, זה ברור לי. אבל המשבר הבא קרה לפני כמה שנים, נכון? לפני 7 שנים או משהו כזה? פחות אפילו, כן. 5.5. 5.5 שנים אתה הובחנת עם סרטן? כן, חולה סרטן. אני זוכר שאני קיבלתי ממך טלפון, שאתה הולך עכשיו, כאילו זה קרה מהר פתאום. וקיבלתי לך טלפון, אם אני רוצה לבוא לעשות איתך ג'אם, החלפתי, אני חושב, מישהו באיזה בית קפה שם, שניגנת בהוד השרון, ליד הבית שלך, כי למחרת אתה הלכת לבית חולים. וזה היה כזה, אתה יודע, לא ברור מה הולך לקרות. אף אחד לא יודע מה הולך לקרות. מאוד יכול להיות, תקשיב. אני בטוח שלך היה הרבה רעש בראש, אני זוכר את זה. היו לי דברים כאילו, כן, הייתי מוטרד בדברים אחרים, וגם הכל הכנראה, יש תקופה שלמה, מכל החומרי הרדמה כנראה, הוא לא יודע, שאני פשוט לא זוכר, כאילו, מהתקופה הזאת, הרבה דברים, זה נמחק לי, אבל אני זוכר שניגענו יחד שם, ובאמת יכול להיות שעשיתי באמת ניתוח, ממש למחרת, וואו. כן, כן, אז, זה היה... אז ניגענו ערב לפני. ניגענו ערב לפני, וואו. ואתה למחרת, אני זוכר כאילו, אתה יודע, כאילו, אתה היית עוד במצב רוח מעולה, אבל... אני זוכר, אתה יודע, זה היה כאילו, אתה יודע, it's big thing, אתה יודע. It is. לקבל בכלל את הידיעה הזאת, שאתה הובחנת עם סרטן, זה... כן, בעצם הבשורה, שיש לך פתאום גידול, זה מפחיד. זה מפחיד. ופתאום, אתה יודע, העניין של... זה מחלה שאתה שומע שיש לאנשים אחרים, ובדרך כלל זה כל מיני... אנשים מבוגרים, והרבה פעמים וזה, ופתאום זה אצלך בגוף, ואתה צריך להתחיל להתמודד עם הידיעה הזאת, שיש לך דבר שאתה לא יכול להמשיך לחיות איתו. צריך לעשות מעשה. ויש שלבים, אתה יודע, כאילו, כל התהליך הזה הוא סופר, אתה יודע, אתה מיד נקרא לשנות גישה, ולהבין שבעצם אתה נכנס לאיזשהו מסלול, לדרך, וזה מה שעשיתי, אני עברתי טיפולים והקרנות ואחר כך ניתוח ואחר כך עוד ניתוח ואז כל מיני חומרים וכדורים ועניינים, אבל בדומה למשבר הראשון ובכלל משברים אני חושב, קרה פה גם משהו טוב. קרה משהו טוב. א', הנה, אנחנו יושבים כאן ואני מדבר על זה, אני מספר על זה, זה כאילו... אתה מספר על זה וכאילו, זאת אומרת, אוקיי, אם הייתי פוגש אותך לפני 7 שנים, כמו שאתה היית... לא, אני לא כמו שהייתי, אני לא יכול להיות כמו שהייתי. אנרגטית, אין הבדל ענק. ואני, מה שאני רציתי להגיד כרגע זה שכאילו, לא הייתי יודע, אם לא הייתי רואה אותך עכשיו 7 שנים, לא הייתי יודע שעברת את כל הדבר הזה. אוקיי, אז תודה. זה מחמאה גדולה, כי כדי לחזור חזרה פיזית ונפשית למה שאני היום בחזרה, זה לקח זמן. וזה פצע מאוד גדול, ופחד מאוד גדול, וגם, אתה יודע, גם הגוף עובר טראומה רצינית. ובדרך קרה משהו טוב. מה שקרה בדרך זה קודם כל, שוב, כאילו, כמו שדיברנו על המשבר של הקורונה, שזה הזמן שלנו, אז תאר לך, זה קרה לכל האנושות. לי לבד הייתה כאילו מין סוג של שנה כזאת, שפתאום יצאתי מכל העיסוקים ומכל המרוץ של החיים, והיה לי המון זמן. אז התחלתי לכתוב את זה. ופתאום כתבתי את זה גם בחרוזים, ולהלחין את זה פתאום, ולכתוב שירים, זה פתאום עשה לי מאוד טוב. אבל זה גם איזשהו מצב של הכרה, שוואלה, אתה יודע, החיים הם קצרים, והחיים הם איך שאתה
מחליט שהם יהיו. ופתאום הרגשתי שההגה חוזר לי לידיים. כאילו הייתי יותר חולה לפני שהובחנתי בכלל. כי לא הייתי בשליטה על החיים של עצמי, אתה מבין? הייתי במרוץ ובהזנחה עצמית מאוד לפני גדול, זה? כן, מאוד גדולה. ומה זה מתבטא ההזנחה? לישון מעט מדי ולשתות הרבה מדי ולא לאכול טוב ולהתעצבן יותר מדי ולהתרגש מכל דבר ולקחת דברים לא בפרופורציה ולהיות במצבים של כעס וטינה וכל מיני, ולשמור אנשים שאנרגטית לא באים לי טוב בחיים, לשמור אותם עדיין קרוב ולנסות להתמודד עם זה שבעצם, וואלה, אין לך, אתה יודע, יש אנשים שאתה צריך, thank you, but no thank you, אתה יודע, כאילו, הכל בסדר, לא חייב. בטח. אבל לא הבנתי את הדברים האלה, הייתי כאילו טיפש, כאילו, בעניין הזה של, נתתי להרבה רעלים להיכנס מכל מיני דברים, מכל מיני סוגים. ומה שעשה המשבר, הסרטן הזה, הוא פשוט כאילו העביר לי איזה פילטר, וואחד פילטר, ואני חושב שאני, לא יודע, היום אני מרגיש שיש לי הרבה יותר שליטה. יש לי הרבה יותר איזון ויכולת לשלוט על המנגנון של, האיזון, שם נמצא בעצם, שם הקסם של כאילו ליהנות ממה שיש, מהדבר היפה הזה, החיים. וזה ברור שזה נגמר גם, אתה יודע, זה עובר, אז כאילו וואלה, ליהנות מזה, להיות נוכח בכל פעולה. עדיין, אני כאילו, אני יודע, הרבה פעמים אומרים שהחיים, אוקיי, יום אחד זה יגמר, וגם אני חי הרבה פעמים עם הידיעה הזאת, אבל עדיין, זה לא... לא, אבל לא מתוך לחץ. אבל זהו, ואתה לא... זה ייגמר, וזה לא עצוב. זה ייגמר, אבל אתה כאילו, אתה תראה את החצי המלא של הכוס, ואתה תהיה נוכח בחצי המלא הזה של הכוס, ויום אחד זה ייגמר, אז בסדר, אבל זה לא... לא לסבול בגלל זה. ההפך. להעריך את מה שיש, להגיד תודה על מה שיש, כי זה לא נשאר הרבה זמן, זה דק. כן, כן. איזה הצעה היית נותן, אתה יודע עכשיו, ואני בטוח שבאים אליך לא קצת אנשים, בקטע הזה, אתה יודע, פתאום הם בדיוק בכזה משבר, אתה יודע, או אתה יודע מה, אולי זה, אתה מדבר ממש מגוף ראשון, כאילו על מישהו שעובר כזה משבר, וגם, אתה יודע, לבני המשפחה שלהם, הקרובים, אתה יודע, שגם כן, כאילו, אתה יודע, וואלה, כבן זוג של הבן אדם מקבל כזה דבר, אתה יודע, זה גם הוא חווה... ברור, מה, אשתי עברה איתי את כל המסע הזה, וגם לא מעט בזכותה אני כאן, אתה יודע, כן. כאילו, היא התגייסה. וזה היה השראה מאוד מאוד גדולה. שרל, תנק יו. לגמרי, מה הייתה השאלה? לא, איזה הצעה? אתה היום בדיעבד, איזה הצעה אתה היית נותן למישהו שצריך להתמודד עם, עם משהו כזה? כי זה, זה, זה קורה לכל כך הרבה אנשים. Yeah. ואנשים ברגע שמקבלים את זה, כמה אנשים שאני הכרתי, אתה יודע, נכנסים, כל אחד קבל את זה אחרת, אבל יש אנשים שמקבלים את זה כגזר דין. כן. ובתת מודע הם קבלים את זה כגזר דין, ומי שאמר כאילו הזמן קצוב, ואני יודע שזה לא נכון, ואתה דוגמה מאוד... תראה, מה, אין נכון ולא נכון. יש אנשים שהמשבר תפס אותם בשלב שהוא רק מוביל לצמיחה, ויש אנשים שהמשבר תפס אותם עוד לא מוכנים לצמיחה. זאת אומרת... אני מציע למי שנמצא במשבר כזה, במיוחד אם הוא מחלה כזאת, או, אתה יודע, חוסר, יכולת תפקוד, תאונה, כל מיני כאלה דברים, זה להבין שבעצם, אתה, בסופו של דבר, המנכ״ל, אתה המנהל של כל הדבר הזה, ולקחת גם את הרופאים, וגם את המשפחה, וגם את כל נותני העצות, לתת להם להתקרב, לתת להם וללמוד מכולם, ועדיין לשבת על, על, על הכיסא ולהגיד, אוקיי, אני המלך של הדבר הזה, אני עובר את המשבר ואני הולך לעבור אותו טוב. זה החלטה. זה החלטה? זה החלטה. וההחלטה, כשהיא באה באמת ממקום פנימי, אז אף אחד לא יכול עליך. זה כאילו, אני חושב שקראתי כל כך הרבה סיפורים של אנשים שגם בלי הטיפולים ובלי הכימותרפיה ובלי הניתוחים החלימו מסרטן. וזה כל כך הרבה סיפורי השראה של אנשים שהחליטו, ואז הגוף מייצר יכולת התמודדות. כאילו יש סרט שאני מאוד ממליץ לכם לראות, שזה נקרא היל. היל? היל.
אוקיי. וזה אוסף של כמה סיפורים של אנשים שהחלימו ממשברים ומחלות וזה. עד כדי כך שבן אדם שעבר תאונה והלכה לו חוליה בחוט השדרה, ובזכות עבודה פנימית חזקה מאוד, הרבה מדיטציה והרבה מאוד שינויים בתזונה ובהתנהגות ובדברים שהוא מכניס לעצמו ביום יום, צמחה לו עצם. זאת אומרת, הגוף יכול להשתנות ולהתאים את עצמו למה שקורה פה. אין לנו סוף ביכולת העוצמה האנושית, זה דבר אדיר. ורק צריך להכיר בזה, וצריך להבין את זה, ולקבל את זה, ולהתרכז בזה, זה עבודה. עכשיו, גם לאנשים בריאים, כאילו, וואלה, בקלות אנחנו נופלים. אתה יודע, כאילו, קצת מתישים את עצמנו, או קצת מתעצבנים יותר מדי, או קצת, אתה יודע, זה בא בלב, זה בא בראש, זה בא בכל מיני בדם, זה בא... מחלות זה הכל נפשי רגשי, אין מחלה שהיא לא. אין. זה הכל סיפורים. אתה יודע, כל הדברים האלה הם הדברים שאנחנו מגדלים. אז אם אנחנו יכולים לגדל, אנחנו גם יכולים להעיף. אוקיי, אז אתה משתמש ב... אתה אומר, המוח, אתה יודע, וההחלטה הזאת יכול, אתה יודע, להצמיח לך עוד חוליה, אם צריך. ככה בן אדם מספר, אני מאמין לזה. לא, אני, מה שאני שואל אותך, זה אם אתה משתמש ביכולות האלה גם עכשיו, אחרי שכבר זה מאחוריך. לדברים אחרים, אלא פשוט ההבנה הזאת היא שאתה מסוגל ליצור. ממש, אני חושב שיום יום זה מדיטציה, זה המקום שמחבר את ה... אתה עושה מדיטציה כל אני יום? אני עושה מדיטציה כל יום, לא תמיד כמו שכתוב בספר. לפעמים אני פשוט עוצר לשעה נח, אבל יש לי איזה מנטרה, שמרחיקה את כל הרעשים שהמיינד מייצר, כי הוא מייצר כל הזמן, אין אחד שלא, וזה מאוד עוזר להתחבר, אני מרפא ככה כאבים, הרבה מאוד, ממשיך את החצי השני של היום, כאילו ניקיתי את הפילטר. זה מאוד מומלץ, אני מאוד ממליץ על מדיטציה בכלל, כאילו, אפילו כמה פעמים ביום. ואתה התחלת את המדיטציה בעקבות הסרטן? בעקבות הסרטן, בעקבות הצמיחה התודעתית, ובהשראה מאוד גדולה של אשתי גם, שהיא ממש במסע הזה ביחד איתי. אז אנחנו ביחד לפעמים עושים מדיטציה, אבל אתה יודע, מה זה ביחד? אתה לא, זה עניין כן. אישי לגמרי. אנחנו פשוט עוצרים את היום, וואלה, גם בימים עמוסים מאוד, גם שיש משימות, על ההיסטור, לא מעניין, זה כאילו עוצרים, מתחברים, לפעמים 20 דקות אפילו. זה אדיר. לפעמים אפילו בבוקר. על הבוקר, שאתה קם עם כל החלומות וכל הרעשים, אתה צריך כאילו להתפקס, מדיטייט. כאילו, 20 דקות, אתה מקבל צלילות, ויוצא לכל ביותר יעיל. איך אתה עושה מדיטציה? זאת אומרת, אתה יושב כמו בפוסטרים של האלה? לא. לא, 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 לא. לא, לא, זה לא. אני לפעמים יושב, לרוב אני אפילו שוכב, אני שם אפילו כמה קריאות גבוהות כדי לא ממש להירדם. לפעמים אני אפילו נרדם, זה גם בסדר. אבל לפני שאני נרדם, אני עושה את המנטרה, וזה מביא את זה. זה מצליל, זה מנקה. וזה... לא מוותר על זה, זה אין יום. זה פשוט חובה, לדעתי. וואלה, איזה כיף. אני, הלוואי עליי, אני גם כן רוצה... זאת אומרת, אני יודע לעשות מדיטציה, אבל אני לא עושה. אז אתה יודע, זה החלטה, זה הכל. לפעמים אפילו כמה דקות, אני בטוח שאתה עושה. אתה יודע, לפעמים אנחנו נוסעים באוטו, שומעים משהו וצוללים, ואין שום דבר מלבד, זה מדיטציה. בנגינה? בנגינה, זה הדרך שלי. מה אתה אומר? יאללה, בוא נגן. כן, אני מסוגל לנגן את אותם ארבעה תווים בתור קטע מדיטטיבי, באמת חצי שעה את אותם ארבע תווים. אתה עושה מדיטציה. וזהו, וזה הדרך שלי כאילו להתנקות בזה. אתה יודע איך אני יודע שאתה עושה מדיטציה? כשאני מסתכל עליך מנגן, אני מקבל השראה רק מלהסתכל עליך. אתה שם. אין שום דבר. אין עולם. משהו בעיניים, זה מדיטציה. אתה כל כך בזה, שזה, כאילו, זה, השקט הזה נותן מרחב של שדות עצומים. אז כאילו, יש לך את זה.
אני... וואלה, כן, תודה רבה. ממש. ואם נחזור רגע שנייה אחת לאחורה ממש באיזה... אתה יודע, להתחלת השיחה ב-35 או יותר שנה לאחורה, בהופעה של בושוק, שראינו שנינו בתור קהל בליקוויד, זה מה שאני ראיתי על הבמה, ואני אמרתי, וואו, אני רוצה... תראה מה שקורה לי. אני רוצה, אני רוצה להיות מדיטטיבי, כאילו מצד אחד לנגן אש, ומצד שני להיות מדיטטיבי דלמר, כזה. דלמר שם כן, היה, דלמר היה. וכן מוד היה כל כך שם. היה, נכון. היה כן. את השקט הזה, אבל עם יכולת של... זה בא מתוך מקום רוחני. כן, כן מוד הוא בודהיסט עדוק. כן. אז כן, הוא לגמרי במה. סבבה, יאללה, בואו נעשה. אני רק רוצה קודם להודות. תודה. קודם כל, לסלון בן דוסה ולאודי. אודי. יאמן. יא. ולליאור. ליאור. ליאור. והם שני החבר'ה האלה פה, כמו שאתה רואה, אתה יודע, דופקים פה עבודה יומיומית. איזה כיף פה, בואו נעודי. כן, סלון בן דוסה. איזה מקום. וזה מקום, אחלה מקום בשביל, הנה תראה, אתה יודע. ממש, הנה, תראה. ממש. ויאללה, בוא נביא את זה. Yeah. אז בוא ניתן משהו בניחוח של משהו. יאללה, אז אנחנו נתחיל לנגן, אין לי מושג מה אנחנו ננגן, אבל אנחנו ננגן, ונתראה בתוכנית הבאה של אלטרנטיב, הנה אנחנו הולכים לאלטר איזה נתיב, תתחיל משהו כפרה עליך. ישר הוא מסדר את העת. אוקיי. אז הנה. Thank you.